אז מה קורה חברים? הליכה לאוטובוס חזרה לכיוון נתיבות. בהמשך יהיה לנו את היעד של הליכה 27 קילומטר שאני אלך מנתיבות עד באר שבע. כמובן שזה יהיה מתועד בבלוג בעזרת השם. אם יהיה את האפשרות אנחנו נעשה את זה בשידור חי. אני מצטער שאני טיפה מסתכל לצדדים, צריך גם לשמור על חוקי התנועה ולראות שאנחנו עוברים בבטחה תוך כדי. אז עכשיו יש לי 25 דקות הליכה לאוטובוס, קצת כושר של מוצאי שבת. אחרי שבת שנחנו, אכלנו טיפה יותר מאשר היעד, כי צריך בשבת להתענג בסופו של דבר. כמובן עדיין השתדלנו לשמור על תזונה נכונה, לא לאכול יותר מדי קמח לבן, לא להגזים, אבל כן ליהנות ולהתענג מהשבת. אז עכשיו אני מתקדם לכיוון האוטובוס ונעדכן אתכם בהמשך השבוע. גם שבוע הבא אני אעשה את השקילה לא במוצאי שבת אלא ביום ראשון בבוקר. את השקילה הראשונה אנחנו עומדים כרגע על 100, אני עומד כרגע על 113, היעד הוא 85-90, לשמור על הכל, על איזון. אז שיהיה לי עוד בהצלחה, זה פרויקט בטווח עוד ארוך כמובן, אבל נשמור על זה, נשמור על האיזון הזה, גירעון קלורי, אימונים יומיומיים, ונתחיל בהליכות. בהמשך אני גם אכנס לחדר כושר להורדה ממש של הבטן, אימוני כוח טיפה, לבנות מסת שריר, וזהו. אז שיהיה שבוע טוב לכולם, ונתראה בסרטון הבא.